summer, 60 IDF soldiers who served as Israeli ambassadors, that we are really one family connected together around Jewish boundaries. And we are not just defending Israel, we are defending the Jewish people. Doesn't matter left or right, your religion or secular, unity is what we need. עכשיו מי שהוא מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב דתיות, חילוניות, מכל הקבוצות השונות ומסתבר שפשוט כולנו אחת מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו דברים קורים תמיד בזמן נכון באים הולכים ביני המון חושך מתגנב מונית שם מחכה חתול רחוב קטן גובר ברעב משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו ריח מתוקים מציץ מהחלון שם במרחקים עולה כבר אור ראשון קטע של רחוב קורע מתחתיו משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו באים קוראים תמיד בזמן